לא, זה חלק מהפרויקט. לא, אבל, לא, שנייה, רגע, ציוד, שנייה, נו, שנייה. זה לא עניין שתקיע אל האנשים, כי אנשים עושים את העבודה. גלי עושה את העבודה, ורואי עושה את העבודה. נכון, לא, לא. המסמכים שאתה מקבל מגה, שאתה מקבל מאודי, המסמכים שאנחנו קוראים לפיהם בדיאם, הם אחרים ברמה אחרת. בסופו של דבר גם לפיהם יש פריוריטי. יכול להיות שאני ומאיר נותנים להם פריוריטי, תסגור לי את מרקורי עד הביט האחרון, ובתמורה, כן יש פה בתמורה, לא יודע, פיצ'ר כמו לוג קולקשן, זה אל תתייחס, תכתוב משהו כללי וצא לך. נכון. זה בודק חלק מתפקיד, מה שהוא אומר. בדיוק.